בסמוך לאתר ארכיאולוגי תל ערד שוכן כפר אקולוגי לא מוכר בשם תל ערד. בו גרים 1200 איש, אזרחי מדינת ישראל, שאינם מחוברים למים או אפילו לחשמל. חטיב, סטודנט להיסטוריה, לוקח אותנו לביתו בכפר. השכן של חטיב בדיוק הביא מחלית של מים. עמר, גוטרת אל-משפה. הכפר תל ערד נמצא מחוץ לתחום המתאר ולכן הוא נחשב לאזור גלילי, כלומר אזור ללא שיפוט. לא גובים ארנונה, לא נותנים שירותים כמו מים וחשמל. כפר זה נמצא באזור שבאחריות הוועדה המחוזית דרום של משרד הפנים. לעשות את המיכל הזה, זה עולה 5,000 שקל היום. זה 3.5 קוב. לקנות אותו. אני קניתי את המיכל, אני צריך להביא מישהו עם טרקטור, שיביא לי מים, ואני אשלם לו כסף. למלות זה עולה מים 30 שקל, למיכל 3.5, וטרקטור 120 שקל, זה עולה לי 150 שקל דרך. עבד אבוריש משלם פי 7 יותר מאשר תושב מרכז הארץ עבור כל קוב מים, וכך גם כל משפחה בכפר שיש לה מיכל מים משלה. ואין לו את, אני יודע, כסף וזה, אז יש לו מיכל שהוא חלוד וזה מחלות, המים, ואני יודע, אתה יודע, המצב גם. גורם מחלות, המים החלוד הזה. אבל אין ברירה, מה נעשה? אלי, האבא של חטיב, מורה לגיאוגרפיה בחטיבת ביניים בלקיה. הוא מסביר לנו איך הצליח השכן לגדל עגבניות וקישואים ובוסתן עצי זית בלי מים ובלי השקיה. השכן בנה סכר מסוללת אפר. בחורף מתמלאת החלקה במים. המים מחלחלים לאט. עכשיו כבר סוף יוני, ובחום הלוהט הוא מגדל עגבניות וקישואים, ללא השקיה כלל. עוד כמה שבועות תיגמר רזרבת המים שחלחלה לקרקע, וגם גידולי הירקות ייגמרו. אדם אחד בישראל מבזבז בממוצע 135 ליטר מים ביום, כ-950 ליטר מים לאדם בשבוע. זה המכל לכל המשפחה. ואם אני צריך מים בפנים למקלחת ולמפח, אני צריך למלות את המכל למעלה, שיהיה לי בפנים מים. 11 הנפשות לבית אבוריש צורכים עשירית מכמות המים שצורך תושב המרכז. 3,500 ליטר מים בשבוע לכל המשפחה, וזה כולל את המים לכבשים, לעזים, לפרות והגמל. טוב, הוא לא שותה הרבה. אני נשוי, בלוש 9. 9 ילדים? כן, זה מספיק לנו אולי שבוע ימי. שבוע ימי. כן, אבל צריך להתקנצן במים. יש מים בבית הספר, ויש קו שהוא עובר למחנה של הצבא, פה יש גם. שהוא עובר עם הכביש, כמה מרחק מפה לפה? כמה? נגיד 1000 מטר, 500, 700 מטר, ולא מאשרים. זה לא בעיה לחבר, זה בעיה לאשר את זה. אין לנו מים בבית, אין חשמל, אין הדברים הבסיסיים שיש לך כל הזמן בבית, שאתה רק בוטח את הברז, שאתה רק לוחץ על החשמל, זה צריך, זה דבר נורמלי. אצלנו זה לא כל כך, זה קשה. אנחנו לא תושבי המקום ההיסטוריים, אנחנו גרנו באזור עומר, כמקום שנקרא חשמל שביל, ובשנת 52 השלטונות העבירו אותנו לאזור מה שנקרא כיום קו התפר, הגבול בין השטחים לישראל. על פי החלטה של הממשל הצבאי אז, כל האזורים, כל האנשים שגרים באזור סמוך לבאר שבע אמורים לעבור לירדן, מעבר לגבול. לא רצו לקבל אותנו בתוך ירדן, וישראל לא רצה, ונשארנו על הגבול.
וההחלטה שהייתה להעביר אותנו לאזור הזה, אזור תל ערד שאנחנו נמצאים כאן, אנחנו סובלים, אין לנו, כמו שאתה רואה, אין תשתית, אין מים, אין חשמל, בקושי אנחנו, איך אומרים, חיים, אבל תשמע, עם כל זה אנחנו שורדים כי אין לנו פתרון אחר. גם אז וגם היום אנחנו נשארנו עם אותם מנהגים ועם ענפי פרנסה קצת דומים. אז גדלנו כבשים, גמלים, וכיום אנחנו ממשיכים על אף שהרבה דברים השתנו, יש הגבלות מבחינת שטח, אתה לא יכול נגיד לעבור את הכביש, לעבור ממקום למקום, לנדוד כמו שהיה קודם. אלו הבתים היפים בכפר, הם משמשים שתי משפחות, ליד כל שתיל של עץ זית, ג'ריקן ובתחתיתו חור. המים מחלחלים לאט לשורשים של כל עץ, ונמנע עידוי מיותר. כל טיפה נחסכת. שטיפת 100 כלים ו100 מקלחת נשפחים לצינור המשקה את שאר עצי הזית במטע ליד הבית. עוד שנה עצי הזית ייתנו פרי. לשני בתים אלה הוצא צו הריסה על ידי משרד הפנים. שמע, חוזר הביתה, וברגע שהיא מגיעה הביתה, הבית שלו כבר איננו. אני לא רוצה לאחל לאף אחד ש... יגיע הביתה ולא ימצא את הבית שלו. והנה, ואני מבין אלה שקיבל צו הריסה, לא יודע משום מה, ביום בערב, הגיעו נציגי משרד הפנים, נציגי מנהלת, והדביקו מדבקות בטענה שאנחנו נמצאים ארעיים, פולשים, מה שנקרא בפי החוק החדש. אנחנו לא פולשים. המדינה הביאה אותנו בשנת 52 לכאן, ו... אחרי כמה שנים, 50 שנה, אומרת, אתם פולשים. חושבים על הדברים הבסיסיים, מים, בית, בן אדם, אין. אנחנו לא דורשים, איך אומרים, משהו בשמיים. תנאים מינימליים כדי להתקיים, כמו השכנים שלנו, בערד, בהתנחלויות, לא רחוק מכאן. אז מכאן מה מתחיל ההבדל? אני מרגיש שיש משהו, יש הבדל כבר מהגיל הקטן הזה, שיש הבדל ביני לבין הילד העשיר ומהצד השני. אז זה מתחיל מהגיל הזה, שיש הבדל, יש לו מים, למה אין לי מים? יש לו חשמל, למה אני ככה? אז אני מתחיל להבין על מה מדובר, על... יש הבדלים בין אנשים, בין... יש אנשים סוג ב', יש אנשים סוג א', זה לא שוויוני, זה לא אותו דבר. איזה היגיון אומר שאנחנו יושבים כאן במדבר, בחום כל כך חם לנו כאן, כמו תנור, ואנחנו רואים ממש מרחק של מאות מטרים אפילו, עשרות מטרים. יש שם ירק, חוות, חקלאיות שם, אז מה הבעיה לתת חיבור מים לשם? זה מדובר על צול אחד. איפה שהיינו עומדים היום בכביש שם, בכניסה, או אחרי זה, יש קו מים עובר גם למחנה צבאי, גם מפה. ואנשים, הם מביאו את הצינור הזה, הפלסטיק הזה, והם מתחברים על חשבונה. כלומר, אין, זה אפס השקעה של המדינה, להפך. המדינה היא מקבלת גם עבור המים בסוף, גובה כסף עבור זה. אני חושב שהפתרון הוא תמון בככה שהמדינה תראה בבדואים אזרחים. כי המדינה לא רואה בבדואים אזרחים, אלא היא רואה בהם כבולשים, כאנשים עבריינים, עברייני חוק. והיא מתייחסת להם לא כשיש להם בעיה שצריך לפתור אותה ביחד, אלא כבעיה שצריך לפתור אותה. המדינה הכניסה את התיק של הבדואים למועצה לביטחון ישראל, שהיא תטפל בהם. לא המוסדות האזרחיים יטפלו בהם. כולנו יודעים שמה שקרה ליהודים, איך ההתנכלויות ליהודים באירופה, איך מנעו מהם זכויות שלהם וכל הדברים האלה. ובדיוק המדינה במקום לראות בנו כאנשים פה, אז היא נוקטת אותו דרך. היא מונעת ממני לשתות מים. היא מונעת מילד שלי להתרחץ במים. הרי מה אני אגיד שבזמן שהשכנים שלי יש להם בריכות, יש להם גנים, גינות, ואני... לא מרשה לעצמי כל יום להתקלח.
מה שמביא אותי לעסוק בנושא הזה זה דווקא ההבדלים הקיצוניים בין עומר ליישובים האחרים. לדעתי, חיים כאלה הם לא חיים לטווח ארוך. זאת אומרת, כדי שכל האנשים פה יוכלו לחיות באזור הזה, כולנו צריכים לחיות באיזושהי רמה סבירה, מאוזנת. רמת חיים שהיא תשקף, זאת אומרת, היא גם ביישובים היהודיים וגם ביישובים ערביים. כל חיים אחרים בנגב הזה, שהם לא חיים, עם איזשהו שוויון אזרחי, הם חסר סיכוי. מדינה לא פועלת ככה, אם היא רוצה להיות מוסרית עם האזרחים שלה, היא צריכה לספק לאזרחים שלה את מה שהיא מספקת לאזרחים אחרים. לא יכול להיות שיהודים בנגב יקבלו תנאים מיטביים, והערבים בנגב יחיו ללא תנאים למעשה. לפעמים אלה שזה שיש לו את נקודת מים, שקיבל נקודת מים מהמנהל, המנהל נותן לו הוראה, אני יודע, מבקש ממנו, לא לתת לאחרים. מזה שקיבל נקודת מים, נגיד, בבית צומת אל ערד, שלמשפחה הזו ולחבר'ה האלה לא לתת מים. זה נותן לך הרגשה לא טובה, הרגשה שאתה פחות טוב, שאתה לא מספיק טוב שיתנו לך מה שאתה צריך. הרגשה שכל בן אדם שלוחצים, שמרגיש שלוחצים אותו, שהוא בצד כזה, זה לא... הרגשה לא טובה. אני אומר לך, זה מה שנשאר לבדואים לעשות. ללכת לפרוץ היום לכל מיני קווים ולהתחיל לגנוב מים. זה כלומר, זה, לדעתי, זה, מה נשאר להם לעשות עוד? בשביל לקבל מים, לשלם 150 שקל על 3 קוב, ולהפסיד יום עבודה מהבוקר עד שעות צהריים בכדי להשיג את המים הזה. ושואל, מדוע צריכים ללחם בכלים כל כך אבסורדים? מה התכלית אחרי מניעת תושבים ממים, לשתות מים? יש תכלית? לא, אני פליט בנים פה. אנחנו פליטי בנים פה. אבל זה תעודת זהות שיש לי, זה לא מקנה לי את הזכויות כולם. בגלל שאני בדואי, אז הם לא רוצים לתת לי את הזכויות שלי. לפחות כשהמדינה שם אותי פה, והם בחרו לשים אותי פה, ולא אני בחרתי. לפחות שיתנו לי את השירותים המינימליים. יתנו לי את המים לשתות, יתנו לי כביש, יתנו לי חשמל, אבל אני רוצה גם כן, כאזרח במדינה, כשהמדינה אומרת לי שאתה אזרח במדינה, לתת לי מים לשתות. לתת לי רק מים לשתות. אני לא אומר להם, תבנו אצלי פה הייטק. אני לא רוצה גן עדן פה. אני רוצה לשתות מים פה. אני רוצה חשמל פה. כשהם הדברים בסיסיים מינימליים שמגיעים לכל אזרח במדינת ישראל. אבל באה המדינה אומרת לי, לא, זה אני משאיר את האמצע הלחץ הזה. אני רוצה שתהיה צמא. אני רוצה שתחיה בחושך. אני רוצה שתחיה בכל התנאים הקשים האלה. כדי שאתה תסכים לכל התנאים שאני מכתיבה לך. אתה צריך לעבור מפה לאן שאני רוצה. בוא מדבר, אבל למה המדבר הזה שהעץ והירק שם מגיע לו מים, מעבר לכביש פה, ואני אדם לא מגיע לי מים? למה החיות של המתנחלים פה מגיע להם מים ואני לא מגיע לי מים? למה? בגלל שאני בדואי רק? רק בגלל שאני בדואי לא מגיע לי מים? אז אני גם בן אדם. ואני רואה את עצמי בן אדם, וכל העולם רואים אותי בן אדם, אולי רק הממסד לא רואה אותי בן אדם. ביום שישי, ה-18 ביולי, פורום ההכרה בכפרים הבלתי מוכרים עורך את שיירת המים לכפר תל ערד, שהמדינה מסרבת לחברו למים. השיירה תצא מתל אביב וירושלים אל עבר הכפר תל ערד. פורום ההכרה מבקש מהבאים לשיירה להביא בקבוקי מים מינרליים לחלוקה בכפר.